יש לי שני שיעורים בראש, אני לא יודע מה הרוב שמעו פה. מי ששמע את השיעור שלי על יין בפורים אם להשתכר או לא, רק שירים את היד, אני אראה כמה יש פה. 2, 3. גיל לא נחשב, אתה מנג'ר, אתה לא נחשב. 3 אנשים. אני חושב שנעשה את השיעור הזה על היין ולא על משלוח מנות. רוב האנשים לא שמעו אותו, וחבל, זה שיעור טוב. ואולי בסוף השיעור נזכיר קצת כמה הלכות במשלוח מנות לטובת אלה שכבר שמעו את השיעור הזה. בכל מקרה, חז"ל אומרים בדף ז עמוד ב' במסכת מגילה, חייב איניש דביסומי בפוריה דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, אדם חייב להשתכר בפורים. בפשט המאמר משמע שזה חובה גמורה, כיוון שהלשון של החז"ל היא חייב איניש. אם זה חייב, משמע שזה חובה גמורה. אדם חייב להשתכר בפורים, כמו שהוא חייב להניח תפילין, כמו שהוא חייב לנענע לולב. נכון שתפילין ולולב זה מצוות דאורייתא, וזו מצווה מדרבנן, ואם נניח שזו מצווה גמורה, אבל סוף סוף חז"ל משתמשים במילה חייב איניש דביסומי, ומשמע מפשטן של דברים שזה חובה גמורה. אבל באמת זה טעימה גדולה איך חז"ל תיקנו דבר שלכאורה הוא כמו נטע זר ביהדות. הרי כל המציאות של התורה זה על פן שמר ייזהר, you always, אתה חייב תמיד להיות under control, אתה חייב תמיד לשים לב מה אתה מדבר, מה אתה עושה. הזכרנו בשיעור בצהריים כבר שהיהדות כל פעם זמנים, עד סוף 3 שעות סוף קריאת שמע, 4 שעות סוף ברכות קריאת שמע, עד 6 שעות סוף תפילה, עד השקיעה מותר לך להניח תפילין, בדיעבד עד צאת הכוכבים, בצאת הכוכבים יש צאת הכוכבים, רבנו תם והגאונים, ברכות שבת ל"ד, צדיק ד' עמוד ב' מסכת פסחים. אנחנו מוצאים הרבה פעמים שולחן ערוך, סימן רס"א, רצ"ג, תר"ח, אנחנו מוצאים את הזמנים האלה של עד ומתי, מחלוקת בין רבנו תם לגאונים, וכל המציאות של עבודת השם שלנו נתונה בזמנים. אם תשתכר אתה למעלה מהזמן. אדם שמשתכר הוא כבר מאבד את כל הזמן שלו, את כל המימד הזמן, אז מה פתאום? להשתכר. ע"ד עמוד א', שורה אחרונה, מסכת יומא, הגמרא אומרת, כל הנותן עיניו בכוס, הרי הערים של עריות דומים לפניו כמישור. מי שהוא נותן עינו בכוס, היינו משתכר, אז הרי הערים של העריות סוף סוף בסוף יהיו בפניו כמו מישור. מה שחז"ל רצו להגיד בדרך משל, הוא יעבור איסורי דאורייתא של עריות. הרי אדם ששותה הוא מאבד את כל הפוקוס שלו, הוא יעשה איסורים. וככה לומדת הגמרא בדף ז במסכת סוטה, כשרוצים להגיד לאישה הסוטה, תודי שסטית תחת אישך, ואל תגרמי לשם הקדוש להימחק במים המערערים, אומרים לה, הרבה יין עושה, הרבה ילדות עושה, הרבה חברות רעות עושות, מזכירים לה את היין, כיוון שהיין תמיד הוא נתפס בעיני חז"ל כמשקה פטלי. אפשר עם היין להביא חיים לעולם, ואפשר עם היין להביא מיתה לעולם. על זה הטעם שאנחנו אומרים, סברי מרנן לחיים. למה כולם מזכירים לחיים? מה קשור לחיים? אז הטעם שחווה שתתה מהיין, פעמיים בש"ס, דף מ' ברכות, דף ע' סנהדרין, הגמרא מביאה שמה שעץ הדעת, יש מחלוקת מה זה היה עץ הדעת, יש מי שאומר דגן היה, שאין התינוק יודע לומר מילה אחת עד שהוא טועם טעם דגן, יש מי שאומר ענבים היה, רבנו יוסף חיים פרשת בראשית, שנה שנייה בהקדמה, הוא כותב הכל היה בעץ הדעת, הכל, רק הם נחלקו במה חשב אדם הראשון כשהוא אכל מעץ הדעת, ומה שאתה חושב זה הטעם, בדיוק כמו עם המן במדבר, זוהר בשלח דף ס"ב, והזוהר כותב שמה שבמן במדבר כל טעם שהיו רוצים היו מוצאים בו. גם עץ הדעת אותו הדבר. על מה נחלקו חז"ל? על מה חשב אדם הראשון כשהוא אכל את הפרי הזה. לפי הזוהר, זוהר תרומה קנ"ו, הזוהר כותב לעדיה שזה היה ענבים, שחווה נתנה לאדם הראשון לשתות מהענבים, ממילא אחרי שהיא שתתה מהענבים, אז ממילא הרגישה את המוות מפעפע במעיה וקיבלה 10 קללות. דם נידה, דם בתולים, 9 חודשים הריון, צער גידול בנים על לידה, ערך 5, אל אישך תשוקתך הוא עם שולבך, שפחה תהיה לבעלה כל ימי חייה, תכסה את ראשה כאישה ולה כל ימי חייה, פסולה לעדות ואמיתה. 10 קללות קיבלה חווה, והיא אמרה אם אני מתה הוא יבוא איתי לגיהינם, גם הוא ימות, אני לא אסכים למות לבד. ובאה לאדם הראשון ונתנה לו לשתות מן העץ,
וגם הוא שתה מזה, ואחרי שהוא שתה מזה גם הוא קיבל 10 קללות. קוץ ודרדר תצמיח לך האדמה, בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שופך אליה, יש שם חיבוט הקבר, עד שופך אליה, ואני הבאתי בשו"ת שלי מרכבות ארגמן חלק ד' אורח חיים סימן A, כתבתי ביאור מקיף על כל הבראשית תמן, ושם בפרשית תמן, שאנחנו קוראים את זה אחרי תפילת שחרית, כתוב שם 10 לחווה ו10 לנחש ו10 לאדם ו9 להרעה. אז יש 39 קללות, ושם ביארתי את כל הקללות ואת המקורות שלהם ממרחבי הזוהר. אז כיוון שחווה שתתה וגם אדם שתה, אז הם חייבים שהיין הזה יצא מהם. מחווה יצא היין הזה כל חודש יוצא ממנה היין הזה, כי היין נמשל לדם, פרק מ"ט, בספר בראשית, פסוק י"א. אוסרי לגפן עירו, סוריקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו, ובדם הענבים סוטו. הדם והענבים נמשלו זה לזה, כשיוצא ממנה הדם כל חודש, אז יוצא ממנה ענבים שהיא שתתה כשהיא הייתה כלולה נשמתה בתוך חווה. אבל גם אדם שתה, גם האדם צריך לצאת את הענבים האלה, והענבים של אדם יוצאים ממנו בשעה שעושים לו ברית מילה, אשר זכר ילדים מבית הנצחוק משערו שם, ברוך אתה השם קורא את הברית, חותכים לו את העורלה ואז הוא מתבוסס בדמו ואז יוצא ממנו כל היין הזה. טוב, אז למה היא כל חודש והוא פעם אחת? כי היא גם חטאה וגם החטיאה. במציע ל"ג גדול המחטיאו יותר מההורגו, וכיוון שהיא שתתה וגם נתנה לאחרים לשתות, כל חודש יהיה לה מזכרת עוון, כל חודש הנחש יפעפע במאיה, עד שהיא תוציא את היין הזה כל ימיה. אבל הוא, כיוון שהוא שתה רק לעצמו ולא ישקע לאחרים, פעם אחת היין הזה יצא ממנו. וזה גם הטעם, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, שהיו נותנים לאדם שיוצא להורג, נותנים לו כוס לבונה זכה, כוס של יין. אז הסנהדרין היו מתכנסים, וכל אחד מימין ומשמאל היו, ובאמצע הסנהדרין ראש הסנהדרין, והיו דנים דיני נפשות, סקילה, שריפה, הרג, חנק, מה מגיע לבן אדם הזה? אם הגיעו למסקנה שצריך להרוג אותו, היו מביאים לו כוס של לבונה זכה למסטל אותו, וכיוון שהוא מסטול יהיה קל יותר להרוג אותו. אומרת הגמרא, ואהבת לרעך כמוך, ברור לא מיתה יפה. אפילו כשאתה הורג אותו, תהרוג אותו in a pleasant way. כדי שזה, אהבת לרעך כמוך, תנסה לא להשעות את הדין, ישר למצוא לו את המיטה, שצ'יק צ'ק הוא יגמור עם זה, ויהיה לו כפרה מיטתו כפרתו, דף מ"ג סנהדרין, שהוא חייב להתוודות, כל המומתים מתוודים, שכל המתוודה יש לו חלק לעולם הבא. לפי זה יצא, שסוף סוף היה הרב מתכנס, ועכשיו אתם הסנהדרין, ואני לא יודע אם בקייס הזה צריך להרוג, או להחיות. אז אתם הולכים לספרייה, ואתם הולכים לספרייה שם, ואז כולנו מתכנסים ביחד, ואז אני שואל אתכם בתור ראש הסנהדרין, סברי מרנן ורבנן, רבותיי ומוריי ורבותיי. סברי, מה אתם סוברים? נהרוג אותו או לא נהרוג אותו? אם היו אומרים מיתה, נגמר הסיפור, צריך להרוג אותו. גמרא אומרת בית דין שהייתה הורגת פעם ב7 או פעם ב70 שנה, היא נקראת בית דין קטלנית. יעני רוצחים על ימין ועל שמאל. פעם ב7 או פעם ב70 שנה. אבל בדרך כלל מה שהם היו אומרים, הייתי שואל אותם, סברי מרנן, מה אתם סוברים? היו אומרים לחיים, לא להרוג אותו. כיוון שהיו אומרים לחיים, אז ממילא היו מחיים אותו ונותנים לו לשתות הלבונה זכה, שיהיה מבסוט, ברוך השם, זכה לחיים. אבל סוף סוף, מה זה קשור לקידוש? מה זה קשור לקידוש? מה אומרים לחיים קידוש? מה, את מי הולכים להרוג כשעושים קידוש? אז אולי האישה הולכת להרוג את הבעל, או מישהו עצבני, או מישהו, לא יודע מה, לא יודע. תמיד יש בית שמישהו יוצא להורג. אבל הרעיון כאן, מה קשור לקידוש? כשאני לוקח את הכוס, זה גם הטעם, דרך אגב, שתקנו חז"ל באשת חיל. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים אחרא, בטח בלב בעלם. מה קשור לשיר לאשת חיל בערב שבת? כיוון שסוף סוף חווה הייתה אישה רעה שהביאה מיתה לעולם, אשתי אישה טובה, אשת חיל, וזה טעם למה שרים אשת חיל מאמצע. ואחר כך מיד תוצאים את הכוס, שמא הכוס הזאת תביא עליי מיתה כמו שהביאה על אדם הראשון? לא, תלמוד לומר לחיים. ואז שותים את זה ושמחים. על כל פנים יצא מכאן שסוף סוף שאלה קושיה גדולה, מה קשור יין לפורים? הרי היין זה כמו
נטע זר ביהדות, לא יכול להיות מציאות שאנשים ישתכרו, אין דבר כזה להשתכר אצלנו. אתה חייב להיות כל הזמן מפוקס, על פן שמר ייזהר, ולא רק שבאל תעשה בעבירות, גם במצוות, לקרוא קריאת שמע, להתפלל, ללמוד תורה, לעשות גמילות חסדים, לתת צדקה, תמיד אתה חייב להיות מפוקס. מה פתאום חז"ל נטעו בנו להשתכר ועוד בלשון חייב, הנה שלביסומי, משהו שזה חובה גמורה, תקנה מדרבנן, כמו חובה ליטול לולב. אז כמו שהזכרנו בשיעור, יש מצוות שהן פעם בשנה, ורק חז"ל עשו למצווה אקסטנשן, כמו המצווה של נטילת לולב. ביום הראשון יש מצווה ליטול לולב, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר כפותם מרים ענף עץ אבות בר ונחל, ושמחתם לפני ה' אלוהיכם 7 ימים. משמע זה רק ביום הראשון, ולקחתם לכם ביום הראשון, מה שאנחנו נוטלים היום 7, כל 7 ימים, אומרת הגמרא סוכה מ"ד, זה תקנת רבן יוחנן בן זכאי שיהיה לולב ניטל 7 זכר למקדש. אז רק תקנה מדרבנן. אז יש מצוות שהן דאורייתא, ורבנן עשו לדאורייתא אקסטנשן, הערכה. אז גם כאן, רבנן יש, כל המצווה היא דרבנן, כל פורים זה דרבנן. אז מה חז"ל חייבו אותנו לקרוא מגילה, לתת מתנות לאביונים, לשלוח מנות, יש מנהג, זה רק מנהג, זה אפילו לא חובה, לתת זכר למחצית השקל, ולעשות משתה, זה חובה, ולהשתכר. משמע להשתכר זה גם חלק מהסריה של המצוות. חייב, הנה שני ביסומי בפוריה, דלא ידע חייב, משמע שזה חובה גמורה, משמע שזה תקנה שהיא חובה, כמו חייב אדם לקרוא מגילה, כמו חייב אדם לשלוח מתנות, כמו שחייב אדם לעשות משתה. אדם חייב, הנה שני ביסומי. אז גם כאן השאלה, איך חז"ל תקנו משהו שיש גמרא בפסחים קי"ג, שאברהם הזכיר אותה בשיעור בפעם קודמת, רק הוא לא יודע, שכבר הזכרתי אותה לפני. קי"ג מסכת פסחים, הגמרא אומרת שמה שהקדוש ברוך הוא משתבח ב3, אחד מהם מי שלא משתכר, מי שלא שותה. זוהר וירא בדף ק"ח. הזוהר כותב שמה, כ"ח. הזוהר כותב שמה כוח מעשיו, כ"ח. הזוהר כותב שמה שתרי עניין לא מתייט בכחדה, שתי דברים לא מתיישבים ביחד, יינה ופולחנה דשמיא. עבודת השם ביין זה לא הולך ביחד, זה לא הולך ביחד, לא יכול להיות. הרי הזכרתי שעבודת השם צריכה תמיד דיוק, צריכה זמן וצריכה ריכוז וצלילות הדעת. והיין בדיוק עושה את ההפך של זה. אז הזוהר כותב ששתי עניינים לא הולכים ביחד. ועל זה עלי הכהן צעק מרה על חנה, ואמר לה, האישה עד מתי תשתכרין? למה את משתכרת? נכון? ברכות ל"א, תפתחו שמה, והגמרא לומדת שמה סוף סוף, הגמרא אומרת ל"א, גם ל"ב, הגמרא מביאה שמה על עלי הכהן ועל חנה, והגמרא לומדת משם כמה וכמה הלכתא גבורתא, כמה הלכות גדולות, והערכתי בזה בשו"ת חלק ב' שלי, סימן ה' באורח חיים. לפי זה, לא רק זה, אם הוא תלמיד חכם, זה עוד יותר ביזיון אם הוא ישתכר. זוהר וירא, בדף ק"ט, הזוהר כותב שמה, לעדיה, תלמיד חכם שמשתכר עליו, הפסוק אומר, נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם, התורנים שלה לזהב, גמרא במסכת חגיגה י"ד, לא יארכנה זהב ותמורתה כלי פז. אז התורנים שלה לזהב, אם אתה משתכר ואתה תלמיד חכם, מה יגידו על תלמידי חכמים? איך הם מתנהגים? כל שכן אם הוא עושה אשר יצא בבית כנסת, שגם אלה דברים שהיו מעולם. אנשים משתינים חוץ מכבודכם בבית כנסת, מבזים בית הכנסת, מתנהגים לא יפה, צוחקים, צועלים. אתה מרגיש לעדיה שזה לא עבודת השם. עבודת השם צריכה להביא אותך לפלטפורמה אחרת, לסטייג' אחר, ואם אתה אחרי סעודת פורים, אתה מרגיש יותר בדאון, הפסדת מצוות, או כל שכן אם עברת עבירות, זה ודאי לא יכול להיות עבודת השם. זה ודאי לא יכול להיות רצון הבורא ברוך הוא. כי מצווה גוררת מצווה, ואם אחרי דבר כזה, אחרי משתה כזה, אתה בא אליי, אתה אומר לי, הרב, לא קראתי קריאת שמע של ערבית, לא התפללתי ערבית בכלל, לא בירכתי ברכת המזון, ביזיתי את החבר שלי, שרפתי לו את האוטו, לא משנה מה, או עשה עבירות, או ביטל מצוות, זה ודאי לא יכול להיות מצווה, להשתתף בפורים. אז צריך באמת לתת את הדעת, האם זה הלכה או שמא זה רק דברים שנאמרו בדרך גוזמה, כי לא כל מה שכתוב בש"ס זה הלכה. הרבה פעמים אנחנו מוצאים גמרות, והגמרות האלה הן לא הלכה שמובאות בשולחן ערוך. אז צריך לדעת האם זה הלכה או לא הלכה. אז כמו שהזכרתי פעם אחת בש"ס, פעם אחת במדרש. ז' עמוד ב' מסכת מגילה, פעם אחת במדרש של קוד שמעוני רמז תרנ"ט.
בילקוט שמעוני, הוא כותב תרנ"ט, תרנ"ט. על ילקוט שמעוני, לא על התורה, על מגילת אסתר. היה לי אחד שכתב במוסף את המראה מקומות שלי, כדי לבחון אותי, לראות שאני באמת צודק, אני לא מבין למה צריך, אבל אני מוקלט. ואז ראיתי שהוא כותב את המראה מקומות, אמרתי לו, אני אראה לו מה זה. ראש השנה דף, קידושים דף נ', בבא בתרא מ"ח, תכין כ"א, במות תקופה, עד שהוא לא יכל יותר לקח, קרא את זה, זרק את זה וקילל ביידיש ויצא. התעצבן. אבל אין בעיה, אתה יכול לכתוב. בכל מקרה, נתן איזה כללה, יצא לו משהו, אני יודע. אפילו אם זה לא היה כללה, זה היה נשמע כמו, בעצבים. אבל סוף סוף, אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, האם זה הלכה או שמא זה לא הלכה. זה שבח. שבח. זה היה כלל. אולי, אמן. אשריו. ככה זה היה? לא נשמע לי, זה היה נראה לי יותר משהו כמו משהו אחר. על כל פנים, יצאתי פה רבותיי, זה השאלה האם צריך או לא צריך להשתכר, האם זה רק חסידות או שמא זה מילתא דחובה. זה השאלה. אז פעמיים גם בגמרא, גם במדרש שהזכרתי, אנחנו מוצאים את המאמר חי אביניש לביסיומי בפוריה דלא ידע ולאמרו רמה לבחור דחי. מה שמעניין זה רש"י. רש"י כותב שמה, חי אביניש לביסיומי בפוריה חייב להשתכר ביין. אני לא הבנתי מה הכריח את רש"י לכתוב יין. הרי אם להגיע למדרגה, זה סטייג', זה מדרגה שלא ידע בין ארור לברוך. מה זה משנה אם הוא ישתכר ביין, או אקס אור, או בלו לייבל, או רד לייבל, או כל מיני מלכי חבלה אחרים? מה זה משנה במה אתה משתכר? העיקר שהגעת לסטייג', העיקר שהגעת למדרגה. מה הכריח את רש"י לפרש חייב אדם להשתכר ביין? מה פתאום רש"י משחיל את המילה ביין? מה פתאום הוא מכניס כאן ומשבץ את המילה ביין? מה שלא נזכר בגמרא. ולא רק רש"י, הוא לא לבד מהראשונים. הרמב"ם אותו דבר, הלכות מגילה פרק ב' הלכה ט"ו, כותב הרמב"ם שמה, כיצד חוב הסעודה הזאת שיתקין סעודה נאה יאכל בשר ישתה יין וירדם בשכרותו. משמע גם הרמב"ם מבין זה צריך דווקא יין ולא משקה אלכוהולי אחר. אבל אני לא מבין, אני כתלמיד עדיין לרגלי רבותיו בקרקע נתמיעה, מה מכריח אותם לכתוב יין? הרי זה לא נזכר בגמרא. יותר מזה, גם רבי אליעזר מגרמיזה הלכות פורים סימן רל"ז, גם הוא כותב להשתכר ביין. אז למה דווקא יין? מה הכריח אותם? אז יש שתי תירוצים. תירוץ ראשון, למה דווקא יין? כיוון שסוף סוף כל אירועי המגילה היו מסביב יין. כך כותב רבי אברהם אזולאי, לא חסד לאברהם, הגאות שלו על הלבוש, רבי מרדכי יפה. יש לו ספר הלבוש, על הלבוש יש הגאות של רבי אברהם אזולאי, סימן תרצ"ק סעיף ב', והוא כותב שמה לאדיה שהטעם שרוצים רצה אותו רשע להשמיד, לאבד, להרוג את כל הילדים מנהל והזקן תף אנשים ביום אחד בשלהם לבוז, וכיוון שהוא רצה לשחוט את דמנו, אז ראוי שאנחנו נשתה יין שמחזק את הדם שלנו. ולכן הוא רצה לשפוך את הדם, רצה להרוג אותנו, לשפוך את הדם, הדם נמשל ליין כמו שאמרנו, אז ממילא דווקא צריך לשתות יין. ככה הוא אומר. אבל בקיצור שולחן ערוך סימן קמ"ב, כך ראיתי בחיי אדם כלל קנ"ה סעיף ל', והוא כותב שדווקא שותים יין מכל משקה אלכוהולי אחר, כיוון שסוף סוף כל אירועי המגילה היו מסביב ליין. ושתי עושה משתה, אחשוורוש עושה משתה, גם אסתר עושה פעמיים משתה, אז הכל היה מסביב יין, אז ראוי דווקא לשתות יין. נפקא מינה בין שתי הטעמים יהיה לי עניין ליין לבן. יין לבן, האם אפשר לשתות אותו או לא? לפי הטעם הראשון שאותו רשע רצה לשפוך את הדם שלנו, אז אי אפשר לשתות יין לבן, כי יין לבן זה לא נמשל לדם, דווקא יין אדום נמשל לדם. אבל לפי הטעם השני שכל אירועי המגילה היו מסביב יין, אז אפשר לשתות יין לבן. כשעושים משתה, שותים גם יין לבן. זה הנפקא מינה. להלכה ולמעשה ברור שאפשר לשתות את שתי היינות, הלוא זה סך הכל רמזים בעלמא. הרמב"ן, חידושים בבא בתרא, דף צ"ז עמוד א' למטה, והרמב"ן כותב שאדם שיקדש על יין לבן בקידוש של שבת לא יצא אפילו בדיעבד, ועשה ברכה לבטלה, חייב לחזור ולברך עוד הפעם. כך כותב הרמב"ן. רוב ההלכה לא ככה, כי סוף סוף הוא מביא את הגמרא. הגמרא אומרת, חמר חברים מהו? יין לבן יותר משובח. לא, פעם היה צבע אדום. הוא כותב חמר חברים מהו, הגמרא אומרת, חמר חברים מהו, אמר לו אל תר יין כי תדם. והרמב"ן הולך לפי הירושלמי כ"ג שקלים, שהוא כותב דווקא יין אדום נקרא יין. ככה רבי ירמיה אומר שמה.
ולכן יין לבן לא נקרא יין. אז לשיטת הרמב"ן אי אפשר. להלכה ולמעשה מרן, סימן רע"ב סעיף ד', רע"ב סעיף ד', בשולחן ערוך אור החיים הוא כותב שאפשר לקדש על יין לבן ומותר, והרמב"ן פוסלו אפילו בדיעבד. ולכן מי שרוצה לקדש על יין לבן, ההלכה מעיקר ההלכה מותר. אבל סוף סוף כדאי לצאת ידי חובת הרמב"ן ולקדש על יין אדום, אבל זה לא חובה, זה לא חובה. בסימן תע"ב מופיע הטור, מה יהיה הדין אם באמת סוף סוף יש לנו יין לבן משובח ויין אדום לא משובח? אז הרב עובדיה אומר, תצבע אותו, תערבב אותם קצת, קח את הכוס של היין הלבן, תוסיף כמה טיפות של יין אדום, ואז זה נקרא חמר חברים, כמו שאנחנו קוראים בפתום הקטורת, נכון? מישהו זוכר את זה? חמר חברים. זהו, אז חמר חברים, גם הרמב"ן מודה שזה מותר. יין לבן בוהק, הרמב"ם פוסל אותו. אבל אם זה יין אדמדם, אז יהיה מותר. להלכה ולמעשה אנחנו מתירים את זה גם יין לבן, יהיה אפשר. שו"ת מרכבות ארגמן. חלק א', סימן א' באור החיים, ושם אני ערכתי הרבה בעניין הידור מצווה, ושם אני הבאתי את הביאור הלכה תרנ"ו ואת הבית חדש תקפ"ה, שתיהם זה אור החיים כמובן, ומשתיהם עולה שיש מעלה גדולה להיעדר במצווה, אחד ההידורים לצאת ידי חובת כל הפוסקים, זה גם נקרא הידור, זה הידור הלכתי ולא הידור חזותי. רוב האנשים מבינים מה זה הידור מצווה, טלית יפה, לולב יפה, סוכה יפה, תפילין משובחות, ככה הם מבינים שזה משהו ויזואלי חזותי, אבל זה לא נכון. לא רק זה, אלא זה גם זה. הידור נוסף זה הידור לצאת ידי חובת יותר פוסקים, זה גם נקרא הידור מצווה. ולכן מי שרוצה לעשות הידור מצווה יכול לקדש על יין אדום, ואז הוא מהדר את מצוות הקידוש, שהוא יוצא גם ידי חובת דעת הרמב"ן שפוסל. אז זה גם נקרא הידור מצווה, אבל זה לא חובה, זה רק הידור, זה רק הידור. יש מחלוקת אם הידור מצווה זה מדאורייתא או מדרבנן. אני עשיתי שיעור ארוך על זה, אפשר לפתוח את הוובסייט שלי, rabbimeir.com, לחפש את השיעור הזה, הידור מצווה ולהוריד אותו, זה אחד השיעורים האהובים עליי. אני לא יודע, יש הרבה שיעורים שנתתי כבר, המון שיעורים כתבתי, רבי מאיר, תכתבו רבי מאיר, זהו, אתם תמצאו, לא משנה, כל הנכאים. גוגל מכיר. זה לא יעזור. בכל מקרה, תנסו לחפש את זה שם ותורידו את זה, כמובן כל השיעורים בחינם, זה אפשר להוריד את זה, ושם זה אחד השיעורים היותר הלכתיים, מעניינים מאוד. על כל פנים רבותיי, מכאן יצא שאפשר להלכה לשתות יין לבן או אדום, זה בסך הכל רמזים בפורים, אין כאן גם הרמב"ן שמחמיר בקידוש, בפורים הוא יודע שאפשר לשתות יין לבן. כיוון שזה בסך הכל רמזים, אז רמזים לחוד והלכה לחוד, ולכן יהיה אפשר לשתות יין לבן. הלכה למעשה, האם מותר להשתכר או לא? סוף סוף הגמרא מביאה את המאמר, וגם המדרש שהזכרתי, חיה וישלי ביסומי בפוריה, דלא ידע בלאו רבני ברוך מרדכי, אבל מה שיותר מפתיע, שמיד אחרי המאמר הם מביאים סיפור, והסיפור כל כך תמוה, עד שנראה כאילו שהמעשה הזה סותר את המאמר. בשפת תלמודית זה נקרא מעשה לסתור. מה אתה בדיוק מביא לי? סיפור שמוריד לך את המאמר? הסיפור הולך כדי להלן, כולכם בוודאי מכירים את רבא ורבי זעירא דאתרו יתבי בפוריה בעדי הדדי. היו יושבים בפורים ביחד. אוכלים, שותים על האש, איך אני תמיד אומר יום העצמאות? ראשי תיבות מצוות היום, עין עופות, צדיק צלעות, מם מנגל. מה אחרי זה? א', אבטיחים, ו', וודקה, ת', תנפנף. אז ביום העצמאות זה מצוות היום, חייב לאכול כזית מצה, כזית